וואו, אני מה זה בבעיה? לי כבר מלא זמן יש רעיון ממש טוב לפרסומת, שאנחנו לא דיברנו עליהם מעולם, אבל כאילו אפשר. אפשר לצלם ניסוי, רוצה? שמתי 2 פתילים בנר, ואנחנו עומדים לגלות. אני חושבת שהצגת רחוב של שי ונאור, בתור ליצנים, שזורקים אחד על השני פאי. כי באמת, האיפור כזה, שפשוט יצעקו אחד על השני על מה אמור להיות בארוחה, כאילו, וזו שיחה רגילה לחלוטין שלהם. שלום, ערן. אני אומרת, אנחנו עושים קולאב עם החנות פה לידינו, עם הפאשן סטריט. אפשר להכניס את זה כזה במקומות בעיר. 2 ג'ינסים ב-250, נעלי ילדים ב-100, נתח קצבים, אז קורדיליה של חזרת, כזה דירה 4 חדרים, מלפוף, כרוב שנצלה כל הלילה, צלייה ארוכה, חמה חומה, קצת פלפל שחור. בסדר. ערן, אני רואה שיש לך הזמנה להיום ב-10. בוא'נה, מה אנשים עושים? כאילו יום שלישי? כן, בואו נצא למסעדה ב9:15? יום שלישי? היום אני עושה משאל עם. מה אתם עושים בחיים שאתם יוצאים למסעדה ב9:30 ביום שלישי? אני היום שואלת אותם, זה מה שאני עושה היום, כזה מין... גם כאילו לג'וז, שזה מקום שכזה די משתכרים בו ו... אתה הולך במרחב וכזה בתנופה, למה אתה הולך בתנופה, כאילו מלא? שום דבר אחר לא דרום תנופה. זה היה בכוונה, אוקיי. חדש נתח, אז 3 כל היום. מה קודם? הנתח או הספריפס? ספריפס. מה שהיה